הוא בעצם קונכייה עם זרועות. הקונכייה הזו נמצאת במצב סגור. בתוך הקונכייה אנחנו יכולים לקשור תרופות, איזה תרופה שאנחנו רוצים, כמעט, ומתכנתים את הרובוט הזה להיכנס לתוך הגוף במיליונים ולחפש מטרה. לעשות עוד דברים, הרובוטים האלה, הם באמת פנטסטיים. על ידי מגע בזרועות שלהם, הם יכולים לגעת אחד בשני ולתקשר אחד עם השני, בתוך הגוף, והם יכולים לחכות התנהגות של נחילים מתואמים, כמו למשל נחילי דבורים. הם יכולים לעשות חישובים מורכבים מאוד ולקבל ביחד החלטות על איזה קומבינציה של תרופות לתת ומתי. אנחנו עובדים גם על אפליקציה לרובוטים האלה, לא כתובה בשורות קוד, אלא כתובה במולקולות DNA, שתאפשר להם לחבות את עצמם כשהם גורמים בטעות יותר מדי נזק. הרובוטים האלה יוכלו לחיות בתוככם, למדוד את הביולוגיה שלכם, ולשחרר תרופות, או להפעיל תרופות ממוקדות מתי שצריך. אנחנו יודעים גם לשלוט על הרובוטים האלה בשלט רחוק, באמצעות שדות מגנטיים. אנחנו יודעים לשלוט על הרובוטים, כפי שראיתם בסרט, באמצעות ג'ויסטיק. אפשר לכוון ענן של רובוטים למקום מסוים בגוף, ואז להפעיל אותם בלחיצת כפתור. אנחנו חיברנו גם את הג'ויסטיק הזה לאינטרנט, והיום יש לרובוטים שלנו גם כתובת IP, ואפשר להתחבר אליהם מרחוק. כן, אפשר להתחבר אליהם מרחוק ולהפעיל אותם דרך האינטרנט. עשינו את זה כבר. ותדערו לכם שבעוד כמה שנים, הרופא שלכם יוכל לשבת בבית עם הסמארטפון, ובמקום לשחק בקנדי קרש או משהו, הוא יוכל להתחבר לרובוטים שנמצאים בתוככם, להפעיל איזושהי תרופה, ואולי גם להציל אתכם ממשהו, בזמן. ולסיום, חשוב לי שתבינו שכל מה שסיפרתי לכם עכשיו, זה לא מדע בדיוני, זה עובד אצלנו במעבדה בישראל. אתם מוזמנים לבוא לראות את זה מתי שאתם רוצים, ואני מקווה מאוד שאם הכל ילך כשורה בקרוב, הם יעבדו גם אצלכם בגוף. תודה רבה.